רוב הילדות שלנו העברנו בבית הספר, אבל לחלק מאיתנו המילים, כיתה, בית ספר, מורה, יוצרים זיכרון לא בהכרח חיובי. באיזשהו מקום הרגשנו שאנחנו חלק ממערכת גדולה שלא באמת רואה אותנו. מודל בת-ים לחינוך אישי משנה את המשוואה מהיסוד. זה קורה כאן ממש בימים אלו. המערכת התחילה לראות את היחיד. לפני הפרויקט חינכתי קרוב ל-11 שנים. החינוך כלל שעת חינוך בשבוע, מקסימום שעתיים בשבוע. התפקיד של המורה בשנות ה-2000 כמעביר אינפורמציה פרונטלי, כמעביר מסר פרונטלי נגמר. לא פעם בסוף שנה הרגשתי ממש פספוס, שיש ילדים שאם היה לי, אם יכולתי, הייתי עושה יותר. אנחנו רוצים לשנות את זה. אנחנו חושבים שהבסיס הוא החינוך במשמעות הנכונה והתאורה של המילה. התובנה הכי גדולה שלנו היא שישנם שני חסמים דרמטיים בהצלחה של ילד ובהתחברות שלו. חסם אחד זה חסם רגשי, חסם שני זה חסם כלכלי. ומתוך התפיסה הזאת פיתחנו את המודל שלנו. אז מה הם העקרונות המובילים של השיטה? מדי בוקר נפגשים הילדים במפגש בוקר הנקרא מפגש שחרית. הכיתות חולקו לשתיים, בהנחיית מורה המכונה חינוכאי. בפגישות האלו מתחיל תהליך קבוצתי, אינטימי, אפשר לומר הוליסטי, ששונה מאוד ממה שהכרנו בעבר. כל אחד מהתלמידים מגיע כל בוקר למפגש שבו הוא נמצא במעגל, בקבוצה קטנה יחסית, שבה קודם כל יש לו איזה רגע לנשום, ולענות על השאלה הפשוטה, מה העניינים? אנחנו מדברים על מה שקורה לנו בתוך הגוף, בתוך הנפש, וזה דברים שילד בגיל 13 לא רגיל לעשות. הפגישות האלה כאילו גרמו לכולנו כזה להכיר אחד את השני יותר טוב, ועכשיו אין ילדים שיושבים לבד. אנחנו באים לפתור בעיות, להתחבר, זה מגבש אותנו. מדהים לראות איך הילדים צורכים את זה. הם רוצים שישאירו אותם, שישמעו אותם. המוקד הוא מה שנקרא טיפול אישי. החינוך האישי שכל ילד וילד מקבל. היכולת של ילד לבטא את הבעיות שלו. הפגישה הזאת בין 15 תלמידים בבוקר, הקבוצה הזאת שנוצרה עם החינוכאית, יצרה אווירה מיוחדת ביניהם ויצאה החוצה גם לתוך בית הספר. כשהמורים נחשפו לתוכנית הם אמרו, וואו, בגלל זה הלכתי להוראה. אני רוצה את זה. אני הלכתי להוראה לא רק להיות משפך של ידע. הלכתי להוראה מפני שאני מאמין בחשיבות של העניין הזה. את המהפכה עשינו בעיניי בחלק של קודם כל עיצוב אחר של דור של מחנכים. הפכנו בעצם בעיר את המחנכים למטפלים. החינוכאים בעצמם עוברים השתלמות שבועית. הם כל שבוע נמצאים בהשתלמות. הם לומדים איך להתנהג איתם. וכשאתה עושה את התהליך הזה בעצמך, כשאתה מגיע לקבוצה, הקבוצה רואה את זה עליך. אני גם שיתפתי אותם בכל התהליך שאני עוברת, במקביל להם. אני מתפקדת כבר לא כמורה או כמחנך, אלא כקואוצ'רית, מאמנת. והקבוצה הופכת לקבוצת תמיכה. החינוכאי יש לו, הוא מלווה בהדרכה, מלווה בתמיכה, מנהל בית הספר, הוא חלק חשוב ומוביל בסיפור הזה. זאת אומרת, כל המערכת הבית ספרית היא כולה נרתמת לסיפור של החינוך האישי. החינוך האישי זה לא רק מפגשי בוקר, החינוך האישי זה בשלושת השבועות הראשונים של השנה לבקר כבר בכל הבתים של הילדים. זה דבר שלא עשיתי אף פעם. זו הייתה פעם ראשונה שהזמנתי את עצמי אל הבתים של הילדים, לא כדי לבדוק מה קורה שם, אלא כדי להכיר סביבה, סביבה הכי קרובה של הילד, הכי נכונה שלו, במקום שבו הוא הכי הוא. וכשחוזרים לכיתה אחר כך, הילדים הרבה יותר משוחררים, כי אני מכירה אותם בפן הרבה יותר אישי ומעמיק. כמו שאחת החינוכיות אמרה לנו, אני למדתי בתוך חודש את מה שלא הייתי יודעת לפעמים שנה שלמה על תלמיד. במשך מספר חודשים הם מגלים את החוזקות שלהם, ובתהליך מובנה הם מגבשים יעדים ומטרות אישיות בכמה תחומים. בתחום האישי, בין החברים והמשפחה, בתחום הלימודי, בבית הספר, בתחום הנתינה לקהילה, ובתחום המצוינות האישית, המבוססת על הכישרון ותחומי העניין של כל תלמידה ותלמיד.
החוזה הזה הוא תוצר של תהליך שבו הילד נשאל 5 שאלות. 1. מאיפה באתי? הנרטיב המשפחתי שלי, מאיפה הגעתי לכאן? 2. מי אני היום? מתוך אמונה שבכל אחד יש משהו מעולה ודברים שהם פחות טובים. 3. לאן אני הולך? הצבת מטרות, לימודיות, רגשיות, חברתיות, מטרה של מצוינות ומטרה של נתינה לקהילה. 4. איך ידע שהגעתי? קריטריונים ומדדים להצלחה. 5. הליבה של הסיפור, איך אני מגיע לשם? את מי אני רותם כדי שיעזור לי בעיר להגיע לשם? ועל החוזה הזה אתה חותם, ההורים שלך חותמים, החינוכאית חותמת, מנהלת בית הספר חותמת, וראש העיר חותם. החוזה הזה, האישי לכל תלמיד, הוא מאוד מרשים. הוא גם נעשה בטקס מאוד מרשים. הוא מכניס את התלמיד למין תחושה כזאת של יש לי מחויבות, וצריך לעשות את זה. ומסתבר שאין שום בעיה לילד להצטיין במשהו שהוא אוהב. וזה לא משנה, מבחינתנו כולם טובים. אתה יכול להצטיין בכדורגל, אתה יכול במתמטיקה, אתה יכול גיטרה, מה שאתה רוצה, אבל אתה חייב להצטיין. בתחום האישי שלי הכנסתי את הכדורעף. זה משהו שאני אוהבת ואני עושה אותו באהבה. המטרה שלי הייתה להשתפר במתמטיקה, כי בתחילת השנה היו לי ציונים גרועים, ובמבחן האחרון קיבלתי 95 וממש שמחתי. ואז מתחיל תהליך מרתק שבו מורה יושבת עם ילד, לומדת בפעם הראשונה שהוא גולש גלים בים, אין לה מושג לגבי גלישת גלים בים, אבל היא מתעניינת, היא אומרת, תגיד, מה זה בשבילך? איפה אתה היום בגלישת גלים בים? לאן אתה רוצה להגיע? ומי אתה צריך שיעזור לך כדי להגיע לשם? ובהיבט הזה, העיר הפכה להיות בית ספר. המודל כולל גם מעטפת של סביבה תומכת לחינוכאי ולתלמיד. מפסיכולוג ועובד סוציאלי המלווה כל בית ספר, דרך מערכת המלווה ותומכת בחינוכאים, ועד שיעורי השלמה ועזרה בלימודים לתלמידים אחרי שעות בית הספר. כל יום, בסיום יום הלימודים, תלמידים יכולים לבחור לאן לבוא, מתי לבוא, ועומד שם לרשותם מורה. מה שמיוחד כאן, שזה לא שיעורי עזר לחלשים. אתה תפגש שם ילדים שיש להם 90 באנגלית, אבל הם רוצים להגיע ל-100. מאות ילדים באים לזה, מה זה? אתה חושב שיש לך שיעורי עזר, בלי תשלום, עם החבר'ה שלך, בכיף, בנחת, מסבירים לך בצורה פרטנית. זה דבר לא נורמלי, למה שלא יבוא? הראייה ההוליסטית היא לא מסתיימת רק בזה שבית הספר הוא נראה יפה ונקי ויש לו אקלים סביבתי ירוק ופרחים ושיעורי עזר, לא. אלא גם הולכת לבית. ואז אם יש בעיות של רווחה בבית, אנחנו מטפלים ועוזרים. כל מנהל בית ספר מקבל סכום מסוים, שהוא סל סיוע, שאותו ראש העיר אוסף מאנשים טובים בעיר שתורמים. יש לך נגריה, אתה תורם מיטה פעם, כשיש צורך. יש לך חנות נעליים, אתה תורם כמה זוגות נעליים, יש לך חנות בגדים וכן הלאה. בסך הכל חלפו 3 שנים מאז יישום המודל, וכבר אפשר לראות את השינוי. התוצאות הן מדהימות. אותם ילדים שאתמול לא היה להם סיכוי להגיע לבגרות, היום הולכים לבחינות בגרות עם סיכוי הצלחה שמעל ל-80%. אין כמעט ילדים שלא התקדמו גם בלימודים. יש ירידה באלימות, גם בחצרות בתי הספר, גם בעוד אחר הצהריים. כל האווירה בעיר שלנו, כל התרבות שיח, השתנתה. אתה מגדל דור של ילדים, שא' הם, בגלל שהם מדברים כל יום, הם לומדים להתבטא. יש מורים שהיו ערב יציאה לפנסיה, והתחרטו. התחברו לפרויקט והתחרטו, לא יוצאים. אני לחינוך הרגיל לא חוזרת. באמת, זו אמירה שאני אומרת אותה בכל הזדמנות. חינוך רגיל יהיה בשבילי לא חינוך. זה יהיה לטפל ככה באופן ממש מקרי ולא מקצועי בילדים. מי שחושב שחינוך זה המפתח
לאדם ולעיר ולמדינה, אז שידע שזה הדרך הנכונה לעשות. תשמע, אתה רואה מהפכה. אז אני מאוד גאה להשתייך למהפכה הזאת ולהיות חלק ממנה, באמת.